שלום לכולם, אנחנו בעצם היום בעזרת השם מסיימים את הדף שלנו, שכינה ביניהם. כשהמקור האחרון הייתי אומר זה איזשהו סיכום מאוד מאוד כללי, אבל מאוד מאוד יסודי. איזה מקור זה בדף אצלכם? מקור 15, בספר אורות, מי שאין לפניו דף אז יש לפניו ספר. ספר אורות ישראל ותחייתו, עמוד קו, פסקה קו, זה יוצא בעמוד מבית. בסדר? הספר אורות, עמוד מבית, ישראל ותחייתו, פסקה קו. והפסקה הזאת, אני חושב, באמת מסכמת את כל הבירור הזה של שכינה ביניהם וכל מה שדיברנו כאן. קודם כל נקרא אולי איזה חצי משפט, או אפילו שתי מילים. האמון המשפחתי. טוב, אמון בין בני אדם זה ודאי דבר חשוב, אמון בתוך המשפחה, בין בני זוג, הורים ילדים וכו', זה ודאי דבר חשוב. אבל זה מפתיע שהפסקה הזאת, האמון המשפחתי, נמצאת בספר אורות. לכאורה זה לא מתאים לפסקה כזאת להיות בספר אורות. מה הקשר בין הממד המשפחתי לספר אורות? אני רוצה רגע להסביר את זה. הרי לכאורה ספר אורות עוסק בעניינים כלליים. נדבר בכותרות ראשיות. עוסק בענייני עם ישראל, ארץ ישראל, גאולת ישראל, יחסי ישראל והעמים וכו'. ספר אורות התורה למשל עוסק בענייני תורה, אורות התשובה, התשובה, מוסר, אביך מוסר. אם היה ספר אורות המשפחה או משהו כזה, אז אפשר להבין למה הפסקה הזאת היא שייכת לאורות המשפחה. אבל מה זה שייך לספר אורות? אנחנו עסוקים בדבר אחד, ענייני המשפחה, ופתאום פה המשפחה הזאת נכנסת לספר אורות. לכן אני חושב, קודם כל, כדי בכלל להבין את הפסקה הזאת, ותכף נראה שזה בדיוק התשובה לשאלה הזאת, צריך קודם כל לשים לב בכלל לקושייה הזאת. כלומר, מה ראה הרב צבי יהודה לסדר את הפסקה הזאת בתוך ספר אורות, כחלק מספר אורות. אז בדף שלפניכם יש קטע קצר של הפסקה. בספר לפנינו יש את כל הפסקה. אז אנחנו ככה ננסה לדלג בין הדף שיש שם חלק לבין הספר שיש את הכל. אז בואו נתחיל. האמון המשפחתי. אם כן, אנחנו רוצים עכשיו להבין מה המקור לאמון, אני מרחיב רגע, בין בני אדם בכלל ולאמון בתוך המשפחה בפרט. תסכימו איתי שהמושג הזה שנקרא אמון הוא לכאורה הדבר הכי בסיסי בין בני אדם. אם אני לא מאמין בך או אתה לא מאמין בי, אז אי אפשר להתקדם משום כיוון, לשום מקום. יפה. אז אם הייתי שואל עכשיו שאלה של עיתונאי, איך נוצר אמון בין בני אדם, איך נוצר אמון בין בני זוג? מה התשובה? זו תשובה מזעזעת, אבל זאת התשובה המצויה. כן, לא, אבל אני שואל שאלה יותר פשוטה. איך נוצר אמון? ניסיון. תגיד זה במילים קצת אכזריות. תגיד את המילה ניסיון, תגיד במשפט שלילי גם. כל זמן שלא הוכח אחרת. כלומר, כל זמן שלא הוכח אחרת, יש אמון. כלומר, נגיד רגע בשפה מאוד, אולי אפילו קצת הלכתית. היות וכל אדם הוא מחזקת כשרות, אז יש לו חזקת כשרות כל זמן שלא הוכח אחרת. אבל ברגע שהמציאות הוכיח, מה שקרה גל, הניסיון יוכיח, שכביכול אתה לא נאמן לכשרות שלך, כלומר, אתה בוגד בכשרות שלך, אז אתה כבר לא אדם כשר. לכאורה יוצא לפי זה דבר נורא, שבעצם האמון בין בני זוג, הוא תולדה של, הייתי אומר, סך זמן הקשר והמאורעות העוברים על הקשר או בקשר, שלזה גל קרה ניסיון, וככל שניסיון החיים המשותף הוא לכאורה מוכיח שאפשר לסמוך על השני, אז אנחנו סומכים אחד על השני. עכשיו, למה זה מזעזע? כי לכאורה אין מקור אלוהי לאמון בין בני אדם, לפי ההבנה הזאת. המקור האלוהי הוא סך הכל התנסות, ניסוי החיים. היות וניסיון החיים מוכיח שעד עכשיו אני נאמן ואת נאמנת, זה לא חייב להגיע דווקא למושג של בגידה חס ושלום, אלא בכלל יחסי אמון בסיסיים ברמה הכי טריוויאלית. אז אנחנו נאמנים אחד לשני, אבל אם חס ושלום ישתנה המצב, אז אנחנו כבר לא נאמנים. וכמובן שכל ההבנה הזאת היא ודאי לא נכונה. אמון הוא לא נבנה כתוצאה מניסיון אנושי בין בני אדם לאורך זמן, אלא יש לה אמון מקור אחר. והמקור האחר זה המשפט שהרב מתחיל איתו את הפסקה הזאת. האמון המשפחתי הוא תולדה,
אם כן, האמון המשפחתי הוא תוצאה של משהו. תוצאה של מה? תולדה של מה? אני קורא את כל המשפט. הוא תולדה והמשכה קווית מאותה האמונה הגדולה, השרויה בעומק האהבה, הפועלת ברוח חיים, בשכל עליון ומפואר, בסדר והתאמה בכללות המון היצורים והעולמים כולם. טוב, זה משפט שצריך תרגום קצת, המשפט הזה. בואו נדבר במילים של בינה נמונה, כי אני חושב שזה מה שכתוב פה. בסדר? הקדוש ברוך הוא לפי חז"ל נקרא אומן. העולם שלנו לפי חז"ל נקרא אומנות. האומנות שאותה ברא הקדוש ברוך הוא, כלומר העולם שלנו, היא כוללת בתוכה אין ספור כוחות, כישרונות, שונים ומנוגדים. ולכן טבעי היה שהצירוף של הכישרונות השונים והמנוגדים האלה בעולם שלנו, התוצאה של הצירוף הזה היא תהיה מלחמה, מאבק. ולא לחינם אנחנו גם רואים הרבה פעמים שבאמת יש התנגשות. יש חיכוכים, התנגשויות, מאבקים, מלחמות בין בני אדם, בין עמים, בין כוחות שונים שבמציאות. כי באמת כל כוח הוא מגיב למציאות בצורה שלו, באופי שלו, ולכן יכולה להיות התחככות והתנגשות. או חיכוך והתנגשות. אבל כאנשי אמונה אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא שהוא האומן, כשהוא ברא אומנות המורכבת מכוחות חיים שונים ומנוגדים, אם אפשר לומר בשפה של המשפט הזה, הוא מאמין בכוחות החיים השונים שהם יוכלו לגלות את הקשר ואת היחס הנכון ביניהם, על ידי זה שכל אחד מהכוחות יתמקם בדיוק בחלק שלו, ואז תיווצר איזושהי הרמוניה משותפת, איזו אחדות כוללת בין כל החלקים, שכלפי חוץ נראה שהיה נראה שלא היו מסוגלים לחיות ביחד בשלום. אם כן, הייתי אומר ככה, בצורה אחרת. מי הוא המאמין הגדול? הבורא. במה הוא מאמין גדול? בבריאה. איך אנחנו יודעים? כי הוא ברא בריאה שכוללת כוחות שונים ונוגדים, והוא סומך עליה שהיא תגלה את האחדות שלו, השם אחד, במציאות המעשית ושמו אחד. לכן אומר הרב, כל מציאות של אמון שיש במציאות, או הייתי אומר ככה, כל ערך או כל ממד של אמון שיש במציאות, ודאי האמון בתוך המשפחה, ותכף נסה להבין למה דווקא האמון המשפחתי הוא בסיס הכל, אבל כל אמון שיש במציאות הוא תוצאה של האמון של האומן באומנות. הראיה שהוא ברא את האומנות כפי שהוא ברא אותה. כלומר, מחולקת לחלקים. כלומר, אם נדבר ברגע במושגים של הכותרת של הדף הזה, שכינה ביניהם, הקדוש ברוך הוא כל כך מאמין בבריאה, שהוא ברא אותה כל כך שונה ביניהם, בין זה לזה, והוא מאמין שהשכינה יכולה לשרות דווקא בתוך ההבדלים האלה, בהרמוניה. זה שכינה ביניהם. אז אני קורא שוב את המשפט הזה. האמון המשפחתי הוא תולדה והמשכה קווית. אם אפשר לצייר איזושהי נקודת גרעין או נקודת מוצא, שממנה הכל משתלשל, הכל מתחיל, אז האמון המשפחתי הוא איזשהו סוג של תולדה, איזשהו סוג של המשך של הקו. איזה קו? כן, זה כמובן מושג פנימי, קו, יושר ועיגולים וכו'. אז הוא תולדה והמשכה קווית מאותה האמונה הגדולה. הקדוש ברוך הוא יש לו אמונה גדולה. איך אנחנו יודעים שיש לו אמונה גדולה? השרויה בעומק האהבה. זאת אומרת, האמונה והאהבה של ריבונו של עולם, זאת היכולת לברוא בריאות שונות, נבראים שונים, דומם צומח חי אדם וכו' לסוגיהם, ויותר מזה, ולברוא אותם עם תכונה כזאת, עם אופי כזה, שהם יהיו מסוגלים, כל הנבראים האלה, למרות השונות והניגודיות ביניהם, לחיות ביחד. ולגלות איזושהי הרמוניה בביחד הזה. ניקח דוגמה, גוף האדם. גוף האדם מכיל איברים שונים לחלוטין לכאורה. מה הקשר בין הכבד לבין המוח? זה שני איברים שמתפקדים לכאורה אחרת לחלוטין. אין ביניהם קשר, לא. כבר הוא ברא אורגן אחד, נקרא גוף האדם, ואמר למוח והלב, אתם מתפקדים כחלק ממערכת שלמה. והנה, ברוך השם, זה עובד. אז כשהקדוש ברוך הוא ברא עולם, הוא אוהב את העולם, ולכן היות והוא אוהב את העולם, אז הוא ברא נבראים, כשכל נברא יש לו את האופי שלו. והוא מאמין בנבראים, כי הוא מאמין בנברא א' שיכול לגלות את עצמו, וב' שיכול לגלות את ההרמוניה שלו עם חברו. עכשיו המשפט קצת מסתבך. מאותה האמונה הגדולה השרויה בעומק האהבה, הפועלת, אותה האמונה של הבורא, אמונה גדולה, האמונה של האומן, הפועלת ברוח חיים, היא מתגלה אותה רוחניות חיים, אותו ערך, אותו אופי, אותה תכונה של הבורא, שבעצם נמצאת מחולקת, אם אפשר לומר, אצל הנבראים השונים, הפועלת ברוח חיים, בשכל עליון, שכל אלוקי עליון, שלם, כולל את כל החלקים, ומפואר, הרב כותב בכמה מקומות, על פי הגמרא, למשל אחד המקומות, על פי הגמרא,
שהתפארת זה מתן תורה. אומר הרב, מה הגדרה של דבר מפואר? דבר מפואר, הכוונה, הגדרה שלו, דבר שמכיל חלקים שונים, וההרמוניה בין כל החלקים יוצרת דבר יפה. כשכל חלק הוא נמצא בדיוק במקום שלו, לא פחות ולא יותר. התורה נקראת תפארת כי היא מדייקת את המיקום המדויק, היא מדייקת את המיקום של כל אחד מהכישרונות שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם. לכן התורה זאת תפארת, אמר רבי עקיבא. אז בשכל עליון ומפואר, שכל אלוקי עליון שכולל את הכל ויודע לייחס את הכל בצורה מדויקת אחד לשני, עד שנקבל את הפסיפס של התמונה הכוללת, בסדר והתאמה, הקדוש ברוך הוא ברא עולם שיש בו סדר, לא כל כוח מושך לכיוון שלו ולא מעניין אותו הכוחות האחרים, יש סדר כל כוח במקום שלו והוא מייחס את עצמו נכון לכוחות האחרים, לכן יש גם התאמה, התאמה יש כאן איזה תאום, בכללות המון היצורים, כל היצורים שהקדוש ברוך הוא ברא, החל מהיצורים הרוחניים, דרך היצורים החומריים, לא משנה, והעולמים כולה. אם כן, אמון בין בני זוג, או אמון בתוך המשפחה, זה לא תולדה ותוצאה של ניסיון אנושי. זה תולדה ותוצאה של המהות האלוהית הנמצאת בבריאה. אנחנו מבינים את המשמעות של המשפט הזה. אמון בין בני אדם הוא לא מתחיל מניסיון החיים. אמון בבני אדם הוא מתחיל באמון בריבונו של עולם, שברא עולם כל כך מגוון, והגיוון הזה יכול לחיות בשלום ובהרמוניה ובשמחה ולהשרות שכינה בתוכו. הייתי אומר את זה בצורה אחרת רגע. האמון המשפחתי הוא תוצאה של עצם הבריאה שברא הבורא. כי ברגע שהבורא ברא בריאה עם האופי שהוא ברא אותה, כלומר כל כך שונה, כלומר כל כוחות כל כך שונים, הקדוש ברוך הוא אומר, אני שתלתי בבריאה תכונה של אמון. ולכן זה קטסטרופה, ההצעה שאני הצעתי בתחילת הדברים, שאמון הוא תולדה של הזדהות, נקרא לזה מתוך הניסיון. חז ושלום. מה פתאום? כלומר, זה לא מתחיל בקיצור, זה לא מתחיל מלמטה למעלה, זה לא מתחיל מהנבראים, זה לא מתחיל מהמציאות עד שהוכח אחרת. זה מתחיל מהבורא. אני רוצה להגיד, אני רוצה רגע להחריף את זה. אם הבורא ברא עולם כפי שהוא ברא, כלומר, הקדוש ברוך הוא כאומן מאמין באומנות, זה שאנחנו אנשים שיש לנו אמון, אמון באשם, אמון בבני אדם, אמון בבני הזוג, אמון בעולם, אמון במאורעות ההיסטוריים, אמון בהכל, זה המצב הנורמלי. אדם שמאבד את האמון שלו, בבריאה או באנשים או בעצמו, זה מצב לא נורמלי. אני רוצה לתת דוגמה טובה, שהיא מאוד רעה הדוגמה הזאת. ילד קטן. ילד קטן, התכונות האלוקיות, המהויות האלוקיות, נמצאות בו בטבע בצורה הכי פשוטה, הכי תמימה. אחת התכונות הנפלאות שיש לילדים, שהם מאמינים בבני אדם. הם כל כך תמימים, במובן של שלמים, שהם מאמינים בבני אדם. למשל, אם אני הבטחתי לילד שלי משהו, הוא מאמין שאני אעמוד במה שהבטחתי. אין אצל ילד, הבטחתי אבל לא הבטחתי לקיים, אין דבר כזה. מה זאת אומרת? אתה אמרת שתקנה לי סוכר במקולת, אתה צריך לקנות לי סוכר במקולת. אחד הדברים החמורים, זה לא מצחיק בכלל, אחד הדברים החמורים שאנחנו כאנשים מבוגרים, במרכאות, אנשים מקולקלים, חד ושלום, לא מבינים שאותה נקודת מוצא אלוהית שנקראת אמון בנבראים, היא כל כך תאורה ונקייה ויסודית שהיא מתגלה בילדים, ואנחנו בגלל כל מעטפת החיים ושוק החיים ומאבקי החיים, אנחנו אלה שלא נורמליים שאיבדנו את אותה תכונת האמון, ולכן אנחנו יוצאים חס ושלום, נקווה שלא, לכל איזה מציאות או לכל אדם אחר באיזה חוסר אמון בסיסי. אנחנו פה המקולקלים. אני מרשה לעצמי לומר, אני חושב שאחד הדברים הכי חמורים שקורים לילדים בשלבים שמאבדים קצת את הילדות התמימה והתורה שלהם, שמאבדים את האמון. ולכן אנחנו כהורים, כמשל, חייבים לשמר, להעצים את תכונת האמון הזאת, שהיא תכונה אלוהית. אוי ואבוי, ילד אומר, אני כבר לא מאמין בבני אדם, לא מאמין להורים שלי, לא מאמין למה שמבטיחים לי. אני לא מאמין. ילד הוא יצור מאמין, כי ילד הוא אלוהי שמתגלה דרכו בתמימות, בביטוי של הרב, לפני ששוק החיים פגע בו. עשו פעם סקר. מה אחוז בני אדם ששמים את האוטו במוסך, המאמינים למוסכניק שיטפל בדיוק במה שצריך? מה הייתה התשובה? שואף לאפס. תגידו, אנחנו צוחקים, כי ככה מקובל. זה לא מזעזע? אם אני נותן את האוטו למוסך, וסך הכל איזה גומיה זזה שם מהמקום, ורק צריך
להבריג את הגומיה. ולא צריך להחליף את כל החלק. הברגת הגומיה עולה 10 שקלים. עם העבודה, 100 שקל לשעת עבודה, 110 שקלים. עם העם, לא יודע כמה. נגיד 150. למה אתה צריך להחליף את כל החלק ולהלביש על היוצא של 3,000 שקל? זה נראה לנו טבעי שככה זה אמור להיות? אני מזעזע. לכן בסיס האמון שקיים במציאות הוא האומן באומנות. אני חייב רגע, היות יש לנו ספרים, יש לנו אורות לפנינו, לפני השאלות אם אפשר. סוגיית האמונה והאהבה, אחת הסוגיות הידועות בספר אורות התחייה, פסקה י' ז', עמוד סמכתת. תפתחו רגע ברשותכם, ספר אורות, עמוד סמכתת. להבין, הרב הרי גם פה בפסקה שלנו הזכיר את האמונה והאהבה. אמונה ואהבה, זה אלה, אנחנו תרף נראה יסודות החיים, כשעוקרים את האמונה ואהבה, עוקרים את יסודות החיים. אמון ואהבה של הבורא בבריאה, אמון ואהבה בין בני אדם, אמון ואהבה בין אדם לעצמו, אמון ואהבה כמובן בין אדם לבוראו, בכל התחומים. זה באהבה ובאמונה. דרך אגב, את יכולה לשאול שאלה אחרת. למה זה באהבה ואמונה ולא באמונה ובאהבה? ואם את רוצה שנתחכם יותר, אז באורות, האמונה קודמת לאהבה. במידות הראייה, האהבה קודמת לאמונה. טוב, תגידי, במידות הראייה זה לפי א' ב'. א' ה' זה לפני א' מ'. אז אהבה קודמת לאמונה. אז באמת, כשהרב פה בספר אורות, הוא לא תלוי ב-א' וב-ב'. נכון? א' ה' זה לפני א' מ'. אהבה, אמונה. אז כאן הרב כתב אמונה ואהבה. אז למה מכון מאיר זה באהבה ובאמונה ולא באמונה ובאהבה? א', תשאלי את הרב ביגון. ב', הרב ביגון בזמנו שאל את הרב אבינר את השאלה הזאת. והרב אבינר אמר לו, בדור הזה צריך להרבות אהבה. אבל מצד האמת, אהבה היא תולדה של אמון. אין אהבה ללא אמונה. מקף, אמון, זה אותו דבר בדיוק. זאת אומרת, אם נרגע נדבר על בני זוג, אהבה רגשית בין בני אדם, לדוגמה בין זכר לנקבה, בין אדם לחווה, היא לא עומדת מצד עצמה. אהבה שאיננה נובעת מאמונה, היא לא אהבה. בדוק, לצערנו הרב יותר מדי פעמים. אין אהבה שאין בה אמונה. אני קודם כל מאמין בבן אדם, כלומר מעריך אותו, מכבד אותו, מכיר את ערכו, מכיר את חשיבותו. מתוך שאני מכיר את ערכו וחשיבותו, אני מתחיל להתאהב בו. ואני לא אוהב את הבגדים שהיא לובשת, או אני אוהבת את הבדיחות שהוא מספר בדייט. זה שטויות. האהבה, אין אהבה שלא נובעת מהערכה. אין דבר כזה. והערכה זה הגילוי של האומן באומנות. כמה אתה מגלה את האומן באומנות? אז יכול להיות ברמת המוסר, מידות, יכול להיות ברמת הערכים, ונקווה שזה גם במדרגת הקדושה. ולא רק המוסר והשכל האנושי, אלא גם למעלה מזה. לכן מצד האמת, אמונה קודמת לאהבה. מצד האמת. לכן הרב כאן מקדים את האמונה לאהבה, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. אבל בואו נראה רגע כמה שורות, עד כמה האמון ממילא האהבה הם בסיסי החיים. כשאנחנו עוקרים את האמונה והאהבה, אנחנו עוקרים את בסיסי החיים. אני חייב לומר משפט אחד שאולי הוא לא נוח לחלק מאיתנו, והוא ממש מכה מתחת לחגורה, אני מתנצל מראש. מי שלא גדל בבית, שהוא ספג אמונה ואהבה, שיבטיח לעצמו עכשיו, שינדור לעצמו עם נדר, שהוא יעניק את זה לילדים שלו. הסריטות כתוצאה מהיעדר האמונה והאהבה, הן נוראיות, ואני בטוח שיש אולי, אני מקווה שלא, מי מהיושבים פה, או יושבות פה, שיודעות ויודעים בדיוק על מה אני מדבר עכשיו. זה בסיס החיים, הנה, אני כבר קורא את זה. אמון ואהבה, איך מבטאים אמון ואהבה, זה כבר סוגיה אחרת. אחד יבטא יותר במובן הרגשי, אחד במובן השכלי, אחד הוא דווקא עוטף, השני הוא דווקא שומר איזשהו סוג של מרחק. לא משנה כרגע הסגנונות. אנחנו מכבדים כל סגנון של ביטוי אמונה ואהבה, זה בסדר. אבל שיהיה ברור לילד, לנער, וכולי, לילדן, לנערה, שהם מקבלים אמונה ואהבה. שימו לב, אנחנו עכשיו מדברים על אמונה ואהבה, עוד לפני אפילו אמונה באלוהים, למרות שהמקור זה כמובן אמונה באלוהים. זה המקור, כמו שכאן הרב כותב. אני חוזר רגע ל-י"ז, למקום שקפצנו אליו עכשיו. האמונה ואהבה הן תמיד מחוברות זו עם זו. אין אמונה בלי אהבה, אין אהבה בלי אמונה. כשאני מאמין במשהו, כלומר מעריך אותו, כלומר מזהה את האומן שבאומנות, ממילא אני מרגיש את ערכו, אני מזהה את ערכו, ממילא אני אוהב אותו. וכשאני אוהב משהו, זה לא יכול להיות אהבה ללא הערכה, ללא אמון, ללא גילוי האומן באומנות.
אז האמונה והאהבה הן תמיד מחוברות זו עם זו. אין רק אמונה, אין רק אהבה. אמונה ואהבה, ולפי הסדר הזה. אומר הרב, כששתיהן זורחות, האמונה והאהבה הן תמיד מחוברות זו עם זו, כששתיהן זורחות בנשמה בשלמותן. טוב, מדרגות שלמויות, מדרגות של שלמות יש אינסוף. וכשאור אחת מהן שלם לגמרי, נגיד שיש אמון מלא, מתעורר את השנייה בכוחה, ממילא זה מעורר את האהבה. כשיש אהבה, ממילא זה מעורר את האמונה. האמונה היא השורש, האהבה היא הביטוי, אז או אחרי הלבבות ימשכו המעשים, או אחרי המעשים ימשכו הלבבות, לא משנה כרגע. ויוצאת ממעמקי הנפש, ברגע שיש אמונה ואהבה, קודם כל האדם כלפי עצמו, כלומר קודם כל האדם כלפי בוראו, כלומר קודם כל הבורא כלפי האדם, אחר כך האדם כלפי הבורא, אחר כך האדם כלפי עצמו, אחר כך האדם כלפי זולתו וכו', אז כל הנפש מוארת. אדם מאמין ואדם אוהב הוא אדם מאיר. מכון, מאיר, באהבה ובאמונה. זה אותו דבר בדיוק. זה אותו דבר. אדם שהוא לא מאמין ולא אוהב, הוא לא מואר. הוא חשוך. יש לו חסכים. תכף נראה שיש לו חסכים שהם יסודות החיים. אחד הדברים הכי חשובים שאמור כל אחד מאיתנו לעבור במכון מאיר מקף אורה, זה לחשוף בתוכנו את האמונה והאהבה שיש בנו. במובן הפשטני, סליחה שאני יורד לרמה של עיתון, להיות קצת יותר חייכן וחייכנית מאשר הגעתי לכאן. קצת יותר. יותר מאמין בעצמי, יותר מאמין בבריאה, יותר חיובי, יותר אופטימי. זה א' ב', זה בריאות הנפש הבסיסית, זה בריאות האמונה הבסיסית, זה הבריאות של הבורא בבריאה. לכן זה מאיר את כל הנפש, וחס ושלום להפך. אומר הרב, אין האדם מוכשר לשום כוח רוחני שבעולם בשלמות גדולה כזאת, שהוא, כלומר, כמו שהוא מוכשר לאמונה ולאהבה. אומר הרב, וזהו סימן, וזהו אות, שבכוחות אלו, בשני הממדים האלה, מונחים כל יסודות הוויות מהותיותו. כל המהות של ההוויה שלנו סובבות סביב שני הצירים האלה, שהם בעצם ציר אחד, אמונה ואהבה. בואו רגע נרד עכשיו מהקדוש ברוך הוא, למרות שזה המקור, אי אפשר לרד מהקדוש ברוך הוא, אבל בואו נדבר עכשיו במושגים של בן אדם לחברו. אמון ואהבה זה א' ב' בין בני אדם. אדם הולך לעבודה, אין לו אמון בעובדים שעובדים איתו, בבוס שלו, בעוזר שלו, איך אפשר ככה לעבוד? אי אפשר לעבוד. ברור שהכל מתחיל מהבורא, כמו שאנחנו מזכירים כבר חצי שעה פה, אבל גם ברמה הבין אישית, אין אמון ואהבה, אין כלום. יש אמון ואהבה, יש הכל. וזהו עוד שבכוחות אלו מונחים כל יסודות הוויות מהותיותו. יסודות המהות שלנו זה אמונה ואהבה. ששורשם הבורא בבריאה, הופעתם, כל הופעות החיים, אדם כלפי עצמו, זולתו וכו'. אומר הרב, כל מה שהיחיד והכלל עושה, בכל גלגולי הסיבות, כל מאורעות ההיסטוריה של הפרט ושל האומה ושל האנושות, וכל הכוחות המתגלים בחיי התרבות, הכל הולך ולהשלים במעלה העליונה את האמונה ואת האהבה. מה הנושא שעליו נכתבו הכי הרבה ספרים? נכתבו הכי הרבה שירים. האהבה. אלא מה? אהבה ריקה, שאין בה אמונה. אבל עובדה שאתה רואה שהנפש קמה לאהבה. היא לא יודעת להגדיר אותה נכון. היא לא יודעת להופיע אותה נכון. אבל עובדה שלזה הנפש קמיעה. פעם באתי בטענה לאיזה תלמיד חכם יקר מהמכון. אמרתי לו, קשה לי קצת להבין את השירים המזרחיים שהנוער כל כך אוהב. אני לא רוצה להכליל את כולם, חס ושלום, אבל לפעמים כזאת רדידות, כזאת שטחיות, צריך להמשיך את זה יותר חמור. אמר לי אותו יהודי יקר, אמר לי, עזוב את המילים, הם אוהבים את הקצב, זה קצב שמח, קצב שמח, אדרנלין, זה מוציא אהבה מבני אדם. זה אמיתי הנקודה הזאת. בואו נעזוב גם את המילים, גם זה גם נכון. נעזוב את המילים, הקצב, שמחה. אומר הרב, כל גלגולי הסיבות וכל הכוחות המתגלים בחיי התרבות, הכל הולך ולהשלים במעלה העליונה את האמונה והאהבה. כל ההיסטוריה
זה לחשוף את שני הכוחות האלה שהם אחד, אמונה ואהבה, ששורשם הבורא בבריאה, הופעותם, הופעותיהם, כל הקשרים בין בני האדם, ויותר מזה תכף נראה. כל ההיסטוריה זה בעצם לחשוף את זה בצורה הנכונה, שבדרך כלל חושפים את זה בצורה לא כל כך נכונה. ובדרך גם זה נעלם לפעמים. מתוך האמונה והאהבה מתעצלים, מלשון אצילות, עולם האצילות, מתעצלים כל האורות הרוחניים שבעולם, המאירים את כל דרכי החיים וההוויה. האמונה והאהבה, אם באנו לכאן משל שני המשפטים הבאים, אשרנו. האמונה והאהבה הן עצם החיים בעולם הזה ובעולם הבא. זאת עצמיות החיים. שום דבר איננו נשאר בחיים, כשעושקים מהם את שני המאורות הללו, את האמונה ואת האהבה. מי שעשקו ממנו את זה, שוב, שינדור נדר, לא להעביר את העושק הזה לדור הבא. זה ממש צוואה. זאת המשימה. להעביר אהבה ואמונה. אומר הרב, התרבות הזמנית, כפי מה שמתבססת עתה בעולם, מה שנקרא תרבות מערבית, בנויה היא כולה על הכפירה ועל השנאה. כפירה א' כלפי אלוהים, ב' אי אמון, ג' חז ושלום שנאה. טוב, נקווה שזה לא כל כך חריף כמו שהרב אומר, למרות שהוא צודק. כל התרבות שבתוכה אנחנו חיים. אדם מעלה את עצמו על ידי שהוא דורך על השני. כדי להתקבל לפונקציה בעבודה שניגשתי אליה במכרז, אני צריך להגיד למה אני יותר טוב ממך. זה בעיה חמורה מאוד. שום, כל התרבות הזמנית היא בנויה על הכפירה והשנאה. שאין שוללי החיים העצמיים, זה שולל את עצמיות החיים. ואי אפשר להתגבר על מחלה זו, כי אם לגלות את כל אוצרות הטוב המונחים בבית גנזיהן של האמונה והאהבה. בואו נגיד רגע בשפה יותר פשוטה. אחד המשברים של בוגר, בוגרת, מכון מאיר, מכון אורה, זה כשיוצאים אל החיים, מבית המדרש, שהוא מלא באמונה ואהבה, ואתה פוגש שם, חז ושלום, את אי האמונה ואי האהבה, אתה לא מוצא את הקשר ואת היחס ואיך אני מעביר את מה שאני קניתי כאן אל החיים. כי אם אני אגלה את זה בחיים, אז יקראו לי פרייר, טמבל, אידיוט, נאיבי וכו'. אבל אנחנו לא נוותר על האמונה והאהבה בשום פנים ואופן, לא. זאת האמת. אלה בסיסי החיים. גם ברמה האנושית ובוודאי מצד המקור, המקור האלוהי. לכן הפתרון לכל הכפירה והשנאה, אי אפשר להתגבר על מחלה זו, כי אם לגלות את כל אוצרות הטוב המונחים בבית גנזיהן של האמונה והאהבה. למה נקודת המוצא של אדם, כשאדם אחר מדבר איתו, שלא דובר אמת עד הסוף? תאמין שמה שאני אומר לך זה מה שאני חושב. למה אתה חושב שאני משחק איתך? שאני מייחצן לך? שאני אומר לך דברים שאתה רוצה לשמוע, אבל זה לא באמת מה שאני חושב ומרגיש? למה? אני אומר לך את האמת. אדרבה, דווקא בגלל שאני אומר לך את האמת, תתגהה בינינו אהבה, גם אם האמת שלך ושלי חלוקות לגמרי. לא משנה מה זה קשור, חלשים בכלל. רבותיי, נא להגביר אמונה ואהבה, א' כלפי עצמנו, כלפי הזולת, שהמקור כמובן זה האומן באומנות. וכל סתרי תורה, כלומר כל לימוד ההגדה, לימוד האמונה, פנימיות התורה, קבלה, כל המגמה של החשיפה של הלימוד הזה בדורות האחרונים, במאות שנים האחרונות, זה זה. כי לימוד סתרי תורה מגלה את הגרעין החיובי שיש בכל דבר. ואז בין אנחנו מתמלאים אמונה, מתמלאים אהבה. אומר הרב, כמובן, שורש האהבה היא התורה, קרי בעיקר לימוד תורה, כי אז אנחנו מבינים ומזה יוצר הזדהות מלא אנחנו מתאהבים בדבר. בית, האמונה זה המצוות. טוב, יש הרבה מה לדבר. האמת שלא התכוונתי לגלוש עד כדי כך, אבל א', הפסקה חשובה מצד עצמה, וב', זה יכול להסביר לנו עכשיו את הפסקה שלנו. האמון, בואו נחזור רגע לפסקה שלנו, ישראל ותחייתו, כבב. האמון המשפחתי הוא תולדה והמשכה קווית מאותה האמונה הגדולה השרויה בעומק האהבה של ריבונו של עולם בבריאה, עמוד מבית, הפועלת ברוח חיים, בשכל עליון ומפואר, בסדר והתאמה בכללות המון היצורים והעולמים כולם. אז אם אנחנו רוצים לממש את המטרה, את האידיאל שבשבילו הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, האומן באומנות, זה שכינה ביניהם. למה הרב אומר דווקא המשפחה? תגיד בכלל, קשר בין אדם לחברו, ואהבת לך כמוך. תגיד קשר בין אדם לעצמו, ואהבת את עצמך. למה דווקא בין איש לאישה? בין שני הצדדים שבאדם. יש הרבה מה לדבר במשפט אחד. כי האדם הוא מרכז הבריאה.
והאדם הזה כמרכז הבריאה כלול משני כוחות, כמו שדיברנו כאן באריכות. התמצית של ההוויה, הגרעין של ההוויה, זה האדם. באדם מתגלית התמצית של האומן באומנות. דווקא על ידי השונות בין שני הצדדים שבאדם, אדם וחווה, זכר ונקבה וכו'. עכשיו מילים קצת יותר פשוטות. המעילה המשפחתית. אז מה החיובי? האמון המשפחתי. אז אם יש אמון במשפחה, תכף הרב יעריך בזה, אם יש אמון במשפחה שהוא תולדה של אמון של הבורא בבריאה, תכף נראה, יש אמון בהכל. בהכל. חז ושלום, אין אמון במשפחה, יש מעילה, בגידה, עוד פעם, לא דווקא באמן המיני, באמן האמוני, קודם כל. האמוני לאו דווקא האלוקי, האמוני אמון בין בני אדם, כמובן עוד פעם, שורש הוא אלוהי, אבל אפילו ברמה בין אישית. כשיש מעילה במשפחה, אומר הרב, המעילה המשפחתית היא מעילה מארסת את האושיות, את התשתית, את הבסיס, המעמידות את היצירה וכוחותיה בעולם הכללי לשכלל את העולם המעשי הרוחני. יש מעילה, יש חבר'ה שלום, ארס התשתית. התשתית עליו העולם עומד, אמונה ואהבה. אין אמונה ואהבה, הכל נהרס. אני מדלק כמה שורות. למרות שהדברים פה חשובים, אבל נדלק טיפה כי זמננו כבר מתקצר. ורסתיך לי לעולם, ורסתיך לי בצדק ומשפט, נעזוב את זה כרגע. נחזור לקטע האחרון, אני חושב שאצלכם בדף זה גם נמצא. האמון המשפחתי, זה החלק המרכזי. האמון המשפחתי, בהיבנותו ובשכלולו, אם יש אמון בין בני זוג, יש אמון בין הורים לילדים, יש אמון בתוך המשפחה. האמון המשפחתי, בהיבנותו, אני רוצה רק להגיד עוד איזה הרעש, שלא תהיה כאן איזה אי הבנה. אמון זה לא אומר הסכמה על כל דבר. הפוך, אמון זה אומר שלמרות שאנחנו שונים, אנחנו חיים בהרמוניה. הפוך בדיוק, אומן באומנות. בסדר? שהכוחות השונים והמנוגדים יכולים לחיות בהשלמה, בהתאמה, בהרמוניה, למרות אי ההסכמות. למרות השונויות, למרות ההתנגדויות. בסדר? זה לא שכל יום איש אומר לאשתו מוצילה פוצילה וכנה לי אומרת לו. זה נקרא טיפשות. בסדר? האמון המשפחתי בהיבנותו ובשכלולו יסוב ויעבור את כל גבוליו. אני אומר רגע בעל פה. אמון במשפחה זה אמון בתשתית של האומן באומנות. יש אמון במשפחה, יש אמון בכל מערכות החיים. הרב תרף הולך למשפט ארוך מאוד. אין אמון במשפחה, יש אי אמון בכל מערכות החיים. או שהכל בנוי, או שהכל הרוס. זה לא פונקציה משפחתית, זה פונקציה עולמית. מתחילים להבין למה הרב ציודה שתל את הפסקה פה? ברור. ספר עוד שעוסק בכלל ישראל, כלל אנושות, תיקון עולם, גאולת עולם. מאיפה הכל מתחיל? מהאמון המשפחתי. מאיפה הכל חד ושלום יארס? מהמעילה המשפחתית. הנה בואו נקרא את המשפט הארוך הזה. האמון המשפחתי בהיבנותו ובשכלולו יסוב ויעבור את כל גבוליו, הרבה מעבר לידה לדמות של המשפחה, וימצא את משקלו הנכון, כלומר את היחס הנכון בין הכוחות השונים, בכל הערכים היחוסיים, כל סוגי היחס, הנה הרב מפרט את זה, ימצא את מעמדו הישר הבלתי מעול, מלשון עוול, לא יודע אם יש מילה כזאת שנקרא בלתי מעובל, לא נראה שיש מילה כזאת, גם מעול זאת לא מילה בדיוק. אז זאת הכוונה. הבלתי מעובל מלשון עוולה, עוול. אז ימצא את מעמדו הישר הבלתי מעובל מלשון עוול, בין איש לאיש, בין שכיר לסוחרו, בין עובד לנותן עבודה, קוראים לזה בוס ופועל, בין חכמי חידות לעמלי כפיים, בין נשים שכליים לנשים מעשיים, בין עמים רבים, בין יושבי אקלימי ומדינות שונות, בין התביעות הבשריות, החומריות של האדם, לתביעות הנשמתיות, אשר לאדם, הרוחניות שלו. בין האדם ובין כל היצור, בין חיי שעה לחיי עולם, בין הכל אל הכל. איזה משפט? אמון משפחתי זה אמון בהכל. בין הכל להכל. מעילה משפחתית זה מעילה בין הכל להכל. אני רוצה רגע לפשט את זה למשפט של עיתון. אם משפחות בישראל, האמת שבכלל בעולם, באנושות, אבל בואו נברך כגל עם ישראל. אם משפחות בעם ישראל חיות באמון, קל וחומר שבסיס האמון הזה זה האומן, זה ריבונו של עולם, תורה, יראת שמיים וכו', יהיו יחסים של אמון והצלחה בכל מערכות החיים.
ברמה הכלכלית, לא יהיו פערים, קוראים לזה צדק חברתי, שהם יוצרים כאלה מחיצות ופירודים באומה, ברמה של השקפת העולם, נקרא לזה הפוליטית, לא יהיו כאלה פערים שיצרו איזה מין מאבקים מי יודע מה, ביחסי ישראל והעמים, לא יהיו מלחמות עולם שמי יודע כמה מחירים אנחנו משלמים על זה, וכו'. מאיפה הכל מתחיל? משפחה. אתם יודעים מה? בוא נגיד משפט יותר פשוט. משפחה קמה בבוקר. הייתה אווירה טובה בבית בבוקר. איש חייך לאשתו, אמר בוקר טוב אשתי. כנ"ל בוקר טוב בעלי. או אדמי וחוותי. גם הילדים היה נחמד, למרות הלחץ לארגן את הילדים בבוקר למערכות השונות. חולה. אבל סך הכל האווירה הייתה טובה. אדם יצא מהבית באווירה טובה. איך נראה היום שלו? נפלא. חד ושלום, הייתה התכסחות בבוקר. אלף סיבות. איך נראה היום שלו? על הפנים. זה נכון או לא דרך אגב? נכון. מה גילינו? איך אמר פעם מי שאמר? ארכימדס אמר, תן לי נקודת משען שעליה עומד כל העולם כולו. מהי נקודת המשען שעליה עומדים כל החיים? איש ואשתו. זהו. אמון ואהבה, אמונה ואהבה במשפחה. בזה, ועוד פעם, אמונה ואהבה זה לא אומר שאנחנו כל היום מסתכלים אחד לשני במצמוצי ילדות. אבל זה אומר שאנחנו יודעים שאנחנו שונים, ואנחנו יודעים שאנחנו שניים שהם אחד. כל מה שדיברנו פה כל השיעורים מההתחלה. רבע, זה דברים גדולים פה, מה שהרב כותב. טוב, היו פה כמה הערות שרצו להישמע. בבקשה, יובל, כן. אמון זה היכולת להכיל שונויות בהרמוניה. משפט יותר מסובך, סיבכתי אותך. תראה, פעם שאל מישהו, תגיד, איך אתה יכול להסביר את זה? שבמכון מיר יושבים אנשים, כן, מכון מיר שווה מכון אורה, שבמכון מיר יושבים אנשים מכל מיני סגנונות. גילאים שונים, רקעים שונים, מנטליות שונות, צורות חשיבה שונות. קיצור, תסתכל עכשיו על היושבים פה, בלי עין הרע ברוך השם. עולמות לפעמים שונים, ממש. מרכזי כובד רגשיים, נפשיים, שכליים, משפחתיים וכולי שונים. כולם יושבים באותו שיעור, וכולם, כל אחד מקבל את שלו, ויש איזו הרמוניה ככה כוללת בשיעור. אז השאלה הזאת, פעם הרב ביגון נשאל את השאלה הזאת. אז הוא אמר, אני לא יודע. אני יודע רק דבר אחד. שכשמשה רבנו לימד תורה את עם ישראל, היו 12 שבטים. והוא לימד את אותה תורה לכולם. עכשיו תגיד לי, איך אתה מסביר את זה? איך זה יכול להיות? עכשיו בואו ננמק את זה רגע. לפי הפסקה הזו והפסקה הקודמת שקפצנו אליה. יש אמונה ואהבה, יש הכל. אין אמונה ואהבה, אין כלום. אבל לא לדבר בסיסמאות, כתוב בעלון אמונה ואהבה. מהלב, באמת. לא רק מהלב, מהמוח. אתה מבין שאלה בסיסי החיים ואתה מרגיש שאלה בסיסי החיים. יש באמת אמונה ואהבה, יש הכל. אין אמונה ואהבה, אין כלום. אז מה זה אמון? היכולת להכיל שונויות ולגלות אותם כמכלול שלם, כמכלול אחד. זה אחד הדברים באמת הפעילים במכון. כל כך הרבה שונויות, וברוך השם, הרמוניה אחת. נכון, יובל? חשבת על זה פעם ביחס למכון מיר? לא. תראה, איך בנויה ישיבה רגילה? שיעור א', שיעור ב', שיעור ג', שיעור ד' וכו'. שיעור א', זה בדרך כלל, חבר'ה, באותה, לא בדרך כלל, אותו שנתון גיל. יש ישיבות מסוימות שפחות או זה גם אותו סגנון של בתים ומנטליות שמהם הם מגיעים. פחות או יותר אותם שאיפות אותו כיוון חיים. ככה זה בנוי בישיבה רגילה. לכן הרבה פעמים באמת, לא מהקשר, אבל המערכת החברתית בין שיעור א' לשיעור א', לפעמים אין נקודות מפגש. יש, כן, אבל אני אומר ברמת העיקר. פה במכון, הייתי רוצה לעבור אחד אחד, אבל זה שידור באינטרנט, אז אני לא רוצה... פרטים אישיים, כן, לא חושבים פרטים אישיים, אבל אם היינו עכשיו עושים את זה, היינו נדהמים מי יושב פה עכשיו. עכשיו אני נזכר תוך כדי דיבור לפני כמה שנים, בשנתיים, שלוש, הגיע לכאן משלחת של חברי כנסת, לא זוכר אפילו מי זה היה. אז רצו להראות להם מה זה מכון מאיר. אז שוב, אני מזכיר פעם שלישית, נראה לי את הרב ביגון שיהיה בשיעור הזה.
אז במקרה אני גם הייתי חלק מי שהתלווה להם. אז רבי גון לא התבלבל, פשוט עלה לקומה שלישית, היה שם שיעור אולפן בעברית, עצר את השיעור, פשוט שאל כל אחד מאיפה הוא. ההוא מאמריקה, ההוא מרוסיה, ההוא מצרפת, ההוא מבלגיה, ההוא מאתיופיה, ההוא מאודו, ההוא. ואני הסתכלתי על העיניים של החברי כנסת. כל העולם נמצא בכיתה אחת. וכולם לומדים עברית. ותורה. את אותה עברית, את אותה תורה. האמת שגם אותי זה ידים. אף לא חשבתי על זה ככה. מדהים. בסדר, יובל. מה הבסיס של כל זה? במשפחה. איפה זה מתחיל, כל האומן באומנות הזה? במשפחה. יש אמונה ואהבה במשפחה, יש הכל והכל. אין, חס ושלום, בעיה. חבר'ה, תראו מה קורה לנו בלימוד היום. יצאנו משיעור, אני בהתחלה רציתי להגיד, היום לא יש שיעור בזוגיות ומשפחה, יש שיעור באורות. כדי להביל קצת את הבנות. כי הם באו לשיעור זוגיות. אמרתי, אני לא אגיד את זה, זה ידבר תוך כדי שיעור. אין שיעור, לא סתם מצחוק. אין שיעור. השיעור לא בזוגיות. מה שמתברר היום, מי שהתחיל הלימוד המשותף שלנו, שבעצם השיעור הוא בכלל לא בזוגיות בלבד. השיעור הוא בבניין העולם. זה השיעור. רוצים לבנות העולם? יש עבודה בבית. רוצים לחדש שם להפך? להפך. טוב, נא להגיב. זה לא יכול להיות שזה יעבור רק עם הערה אחת. ממש מרגש. תראי, יש רגע שהוא משתק ויש רגע שהוא מאתגר. מאתגר. איזה עבודה זוגית יש לנו? לא רק במובן של שלום בית והצלחת הילדים. עבודה זוגית במובן הזה שאנחנו שותפים בבניין העולם. ממש. תגידי לי, כמה אנשים בעם ישראל מודעים למה שאנחנו מדברים פה? אנחנו חיים באיזה עולם של מחלקות. יש מחלקת פרט, כלומר, מימוש עצמי קריירה, יש מחלקת משפחה, כלומר, זוגיות הצלחת הילדים, יש מחלקת מילואים, זה נקווה שלא יגיע צו 8, ויש מחלוקת אינטרנט, זה החדשות שבאוקראינה, וכל מחלקה היא בפני עצמה. פיצול אישיות. זה בדיוק ההפך מהתפיסה של היהדות. האומן באומנות. שכינה ביניהם. בדיוק הפוך. אני רוצה ברשותכם לקרוא כדי להתרגש מאוד פעם מהמשפט הזה. אבל לא רק להתרגש רגשית, להתרגש שכלית ורוחנית. ורוחנית. האמון המשפחתי בהיבנותו ובשכלולו יסוב ויעבור את כל גבוליו. זה לא ארבע עמות של הבית הזה. וימצא את משקלו הנכון בכל הערכים היחוסיים. אחד הממדים שבתוכם אנחנו חיים בעולם הזה זה יחס. יחס בין כוחות, יחס בין מציאויות, יחס בין אנשים. יחס בין כישרונות, יחס בין גילויים אלוהיים. אנחנו חיים בעולם יחסי, תורת היחסות. ימצא את מעמדו הישר הבלתי מעול בין איש לאיש. יש זוגיות טובה, משפחתיות טובה, יהיה שלום בין בני אדם. דרך אגב, עוד פעם אני יורד למדרגת עיתון. מוכח במציאות, אי אפשר להכחיש את זה. אתה רואה אדם שיש לו יחסים בין אישיים רחבים טובים, כנראה שבבית טוב. אתה רואה אדם שהוא כל הזמן במאבקים, הוא כל הזמן מסוכסך, הוא כל הזמן במלחמות, כנראה בבית על הפנים, אם יש לו בית בכלל. בדרך כלל אין לאנשים כאלה בית. זה נורא. אי אפשר לחיות בפיצול אישיות. זה לא עובד. בין שכיר לסוחרו, מה שנקרא הבדלי מעמדות, כלכליים, חברתיים, צדק חברתי. בין עובד לנותן עבודה, כנ"ל. בין חכמי חידות לעמלי כפיים, איזה מאבקים גלויים וסמויים יש בין אנשים, נקרא להם יותר רוחניים, ששייכים לערכים מופשטים, לבין אנשים שהאישות שלהם אישות יותר פרקטית, תוצאה, מבחן התוצאה. בין עמים רבים, טוב, זה אין מה לדבר. בין יושבי אקלימים ומדינות שונות, הכותרת הראשית של כל החשבון הזה. בין התביעות הבשריות לתביעות הנשמתיות אשר לאדם. בין הגוף לנשמה, בין החול לקודש, בין האדם ובין כל היצור, האדם ושאר הבריאה דומם צומח חי,
בין חיי שעה לחיי עולם, זה לא רק תפילה ותורה, אלא עולם הזה, עולם הבא, חיי זמן, חיי נצח. והכותרת הבאמת ראשית של הכל, בין הכל אל הכל. טוב, אני ממש נהניתי בשיעור היום, אני חייב להודות, ממש התרגשתי בשיעור. לא, באמת. משפט אחרון. האמונה הפנימית היודעת את כבודה, את הכובד, את המשקל שלה, את החשיבות שלה, את עושרה וגבורתה, כל מילה פה צריכה דיוק, אבל זמננו תם, את עושרה וגבורתה המדושנת עונג פנימי, המכירה שהיא בכל מושלת, שהיא מחלקת, תראו זה יופי, שהיא מחלקת במידה ובמשקל של צדק ויושר, אור וחיים, כל מילה פה מדויקת, לכל המון יצורים לאין תכלית. איך הכל מחולק במידה ובמשקל, יחסיות מדויקת לגמרי. על פי סדר וערך של יחוסים נאמנים, של האומן באומנות, דרוכים ברוח שלום ואמת, אמונת עולמים, זו תהיה תפארת הכל. לשם אנחנו שואפים, זאת מגמת הבריאה, זה נקרא גאולה. דרך אגב, על פי זה יש לנו עכשיו חידוש, לא חידוש, זה הפשט. אחת הברכות שמברכים זוג צעיר, שתזכו להקים בית נאמן בישראל. מה זאת המילה הזאת נאמן? מאיפה היא נפלה לכאן? מה הקשר? זה. שזכו להקים בית נאמן, שמתגלה בו האמונה, ממלא האהבה, האומן באומנות, שכינה ביניהם. ולכן הרב משתמש בביטוי תפארת, כי גם תפארת זאת החשבון, כמו שאמרנו בהתחלה. אמונת עולמים זאת תהיה תפארת הכל, עטרת תפארת ביד השם, אשת חיל, עטרת בעלה. טוב, הקדוש ברוך הוא בעלינו, ואנחנו אשת חיל, ואנחנו רוצים לשים את הכתר על הראש של הקדוש ברוך הוא, על ידי מה שקורה בתוך הבית, בתוך המשפחה שלנו. טוב, שר כוח. האמת שלפני השיעור התלבטתי איך ממשיכים, אבל נראה לי שההתלבטות צרה לי כרגע. אני מציע ככה, עד עכשיו מה שעשינו, דרך אגב, איזה מספר שיעור זה פחות או יותר? 52. לא 52. 12 בערך? מי שהתחלנו זוגיות ומשפחה, איזה מספר שיעור זה עכשיו? 15 שיעורים. אוקיי, נראה לי ש15 שיעורים זה יפה. הייתי שם כרגע איזה פוס לגבי זוגיות, הרי הסוגיה שלנו זה זוגיות ומשפחה. זוגיות, עברנו את התהליך שעברנו, הפסקה הזאת הייתי אומר מעבירה אותנו קצת מעבר לזה, זוגיות ומשפחה. הייתי מציע לעבור למשפחה. מה זה בית בעם ישראל? לאו דווקא בקשר שבינו לבינה, אלא בכלל במכלול. מקבלים את ההצעה? בסדר. אוקיי, אז אנחנו נתחיל משבוע הבא, משפחה, ואנחנו נראה אחר כך, הכל יהיו פה נקודות השקה. ישר כוח, ברוכים תהיו. אני מתנצל על שבוע שעבר, אני שכחתי להגיד, אני הודעתי שבוע קודם שלא יש שיעור. טוב, שכר פסיעות.